שבע שנים בערך היה דניאל אז לימך רצה לו אישה עדיף בלונדינית יפה משימה די קשה ואז רעיון הגיע במה הוא צריך להשקיע כן גם בשיער אבל זה קצת מיותר כבר אז כלום לא נשאר ואז יצאנו לבר תסתכלי על הידונת כבר נפלה לי במלכונת And then he moves like Schlager And then he moves like Schlager And then he moves like Daniel Stanger אל תנסי להשתיר זאת הניסיון מראה שתרצי And then he moves like Schlager And then he moves like Schlager And then I move יעל הסתכלה בהלם אני לא יוצאת עם גולם הסתובבה והלכה דניאל קצת בכה תמונה די מביכה אבל דניאל בחור איקאה שתה עוד קצת רק עם קרח חטש את שנייה יצאו שוב למשימה זה כבר איבד קוד שליטה וזה פשוט המשיך כך היי זה אני ממקודם נו הזה שקראת לו קודם And then he moves like Stanger And then he moves like Stanger And then I move like Stanger אני לא רוצה להפריע בדקה המשטרה תגיע And then he moves like Stanger And then he moves like Stanger And then תסתכלי, אם לא שמת לב אני לא סתם ככה מתלהב וואו, עכשיו לב שמתי לא האמנתי אתה כזה שמנתי אתה סלב אל תתאמן קובי אז אתה גבר מאמן ועכשיו כשהבנתי כבר אין לי אנטי תקודתי אמאמי And then she moved like Schlager And then she moved like Schlager And then she moved like Daniel Schlager כולנו עמדנו בהלם בתכלס אצלי Danke.